השבוע, בסוף השבוע הזה, יום הזיכרון לשואה. הרבנות הראשית קבעה את היום הזה בעשרה בטבת. אבל מנהג המדינה הוא ביום כ"ח ניסן. כ"ז ניסן. וחשוב להדגיש, אני רוצה להזכיר מה שהרב עליו השלום הזכיר. הוא אומר, יש פסוק בספר עובדיה. ספר עובדיה הוא ספר קצר. יש בו רק פרק אחד. על מה הפרק הזה מדבר? על אדום. על אדום. חזון עובדיה, כה אמר אדוני אלוהים לאדום, שמועה שמענו מאת השם, וציר בגויים שולח וכו'. על מה מדברת כל הנבואה כולה? אומר הקדוש ברוך הוא לאדום, איך ייתכן שהגויים פוגעים בעם ישראל ואתה עומד בצד ולא מדבר? איך אתה שותק כשאתה רואה שמשמידים את עם ישראל ואתה יושב בשקט? ביום עמודך מנגד, ביום שבות זרים חלו. אתה רואה איך פוגעים בעם ישראל, ואתם שותקים. נכון, הנאצים היו קבוצה קטנה. אבל כל אירופה ישבה ושתקה. והאמריקאים, עכשיו ברוך השם אוהבי ישראל, חוץ מהניו יורק טיימס, שיש לו עדיין אנטישמיות בתוכו. עדיין יש שם 10% אנטישמים באמריקה. אבל בתקופה של השואה, כמה התחננו היהודים לאמריקאים, תפגיזו את מחנות ההשמדה, תצילו ככה מאות אלפי יהודים ממוות. לא, לא הסכימו. מטוסים אמריקאים חזרו משדה הקרב עם חצי מטען הפצצות בקרבם, תוריד פצצה אחת, תציל 100,000 יהודים. לא, לא הסכימו. לא הסכימו. ביום עמודך מנגד, ביום שבות זרים חילו, אומר הקדוש ברוך הוא לאדום, מענישים את הארורים האלה שהשמידו את היהודים, ומענישים את כל מי שעמד בשקט, את השוויצרים, שהם היו ניטרלים, אבל הסגירו יהודים לגרמניה כשהם ידעו שהולכים למחנות ההשמדה. את הצרפתים שעמדו בשקט והעמיסו רכבות של יהודים בדרך לאושוויץ. לא מדבר על האוקראינים, על הפולנים שעכשיו אומרים אנחנו לא עשינו כלום. הו-הו! מה שהם עשו. אומר הנביא עובדיה, נבואה שלמה. ואל תראה ביום אחיך ביום נוחרו. ואל תשמח לבני יהודה ביום עובדם, ואל תגדל פיך ביום צרה, אל תבוא בשער עמי ביום אדם, אל תראה גם אתה ברעתו ביום עדו, ואל תשלח לה בחלו. איך אתה יכול לראות את הצרות של האחים שלך היהודים, אתה צוחק? מלא הגרמנים הארורים, כל אירופה איפה היא? כל העולם איפה הוא? לא יכול לעזור? יושב בשקט? על השקט הזה הוא צריך לשלם. יש להם אפשרות לעשות תשובה. כל אלה שעמדו בשקט, גם בשואה וגם ששת הימים. מי שזוכר, כל העולם אז עמד בשקט, כשנאצר התרברב ואמר, אני הולך לזרוק את כל היהודים לים. איפה היה האום? משום מה אז היה בתענית דיבור. תני דיבור, איפה גולדסטון, איפה כל הוועדות, איפה בעד זכויות האדם? שקט, גינוי, כלום, שום דבר, איפה? מישהו יפתח את הפה, דממה אלחוטית. על זה הנבואה של עובדיה שהיה גר אדומי. אנחנו דורשים מהם, ובצדק,
כי בסוף כתוב, והיה בית יעקב לאש, ובית יוסף לאהבה, ובית עשיו לקש, ודלקו בהם, והחלום, ולא יסריד לבית עשיו, כי השם דיבר. כל פירוש פה מיותר. כל פירוש פה מיותר. אם הם רוצים לחזור בתשובה, יש תשובה בעולם. הם צריכים לבוא ולומר, חטאנו, אבינו, פשענו, אבל לא כמו הגרמנים. אומרים, חטאנו, אבינו, פשענו, אבל עוצרים לפלסטינאים. זה תשובה מן השפה ולחוץ. זה לא תשובה, לא מקבלים אותה. תשובה אמיתית, תעזור לעם ישראל. תביא את השגרירות לירושלים. נדבר איתך אחר כך. ויהי רצון שיתקיים בנו, ועלו מושיעים בהר ציון, לשפוט את הר עשיו, והייתה לה' המנוחה במהרה בימינו, אמן ואמן.